והתחלנו לאשר את זה. ברוכים הבאים כולם למפגש הנוסף שלנו של איך לעשות נינג'ה בבית ולבנות ביטחון עצמי. כאן איתי, אני תמיר, נעים מאוד להכיר אתכם, כיף לראות את רווה ואת שילה ואת מורג שנמצאים כאן, וכל מי שצופה בזה, אנחנו היום עושים שיעור מיוחד. מזכיר, צריך פה בוגר וילד ביחד, אנחנו נעשה תרגילים, בין אם זה ההורים, בין אם זה הבני דודים, כל מי שרוצה אפשר להצטרף. הנה התרגיל הראשון שלנו לחימום. מה שאתם צריכים לעשות זה שמי שההורה שם את היד ככה לכיף, והילד צריך להביא כיף, אם זה רווה ושילה יכולים לעשות אחד לשני, ולהביא כיף ולהתחמק כמה שיותר מהר. לשים יד ולהתחמק. תנסו בלי לברוח, רק להזיז את היד הכי מהר שלכם. משחק הכיפים. מוכנים? הורים, שימו את היד ככה. ילדים, תתכוננו להביא כיף. אנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1. משחק הכיפים. צאו לדרך. הופ, הופ. להתחמק עם הכיף. זה האתגר שלכם עכשיו בתור התחלה. הופ, הופ. להביא כיף ולהתחמק מהם. לא משנה מה, שלא יצליחו להביא לכם כיף. קדימה, להתחמק, להתחמק, להתחמק. יש לכם עוד 10 שניות להתחמק. לא לוותר להם. קדימה, קדימה. לא לוותר. קדימה, שילה. קדימה, רווה. קדימה, מורה. כל מי שאיתנו. לשים את היד ולהתחמק. הופ, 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 הופ. מצוינים. עוד 5, 4, 3, 2, 1. מספיק. עכשיו מתחלפים. מי שהיה עם היד בכיף, עכשיו הוא מנסה להביא כיף. ומי שהיה מנסה להביא כיף, עכשיו שם את היד ככה. אז תחליפו תפקידים, ואנחנו עושים חילוף תפקידים, משחק הכיפים, בעוד 3, 2, 1, צאו לדרך, הופ, הופ, לנסות להביא כיף ולהתחמק כמה שיותר. קדימה, עוד 10 שניות, להתחמק קדימה, מכין מהר שלכם, עוד יותר מהר, מהירות בזק, להתחמק, 5, 4, 3, 2, 1, עצור, מצוין, אפשר לעצור. תנו אחד לשני עכשיו כיף גבוה, ממש שימו יד הכי גבוה שאתם יכולים, ותנסו לקפוץ ולהביא כיף. קדימה, עוד פעם, פעמיים, עוד כיף. גבוה לקפוץ להביא כיף באוויר. אנחנו ישר עוברים לתרגיל הבא שלנו. קודם כל, אני רוצה להגיד כל הכבוד לכם שאתם עושים הכי טוב שלכם, ואני גאה בכם ממש, ושתדעו שאם אתם רוצים, אתם יכולים היום לבחור תרגילים שאנחנו נעשה, כי יש לכם כוח ושליטה, ואתם יכולים להשתמש בהם באמצעות המילים שלכם. כל דבר שרק תרצו, אם תגידו, תוכלו גם לקבל. הנה התרגיל הבא שלנו לפני שנגיע לזה. התרגיל שלכם זה תרגיל מיוחד של סקוואטים. שמים, מתמקמים על הרצפה, ואתם צריכים לעשות ירידה עד למטה, ולקפוץ. מטה, ולקפוץ, עד לשמיים, למטה, ולקפוץ. קדימה, יחד איתי עוד 10 כאלה. לקפוץ, עוד 9, לקפוץ, עוד 8, לקפוץ, עוד 7, לקפוץ, עוד 6, קדימה להמשיך. עוד 5, עוד 4, לקפוץ, עוד 3, עוד 2, עוד 1, מצוין. יכולים עכשיו לנער את הידיים ואת הרגליים? אנחנו נמשיך עכשיו בסיפור שלנו. בואו תשמעו את הסיפור של היום. לפני הרבה שנים היה ילד שרצה להיות נינג'ה, אבל לא משנה כמה הוא ניסה, הוא לא הצליח להתחזק בשרירים. הוא ניסה וניסה וניסה, אבל השרירים שלו נשארו חלשים, והוא לא הצליח. הוא חשב לוותר. אוף, אני בחיים לא אהיה חזק. אבל אז אמרו לו, רגע, הלכת פעם למאסטר קונפידנטה? אולי הוא יוכל לעזור לך. וככה הילד הזה יצא למסע למצוא את מאסטר קונפידנטה. אנחנו הולכים עכשיו ביחד להצטרף למסע. אתם מוכנים? המסע שלנו יהיה כרוך בלטפס מעל ההר המדוריאמה, אנחנו נעשה את זה על הספה, ולעבור כמה שיותר מכשולים בדרך. הורים, אנחנו נהיה מכשולים, אנחנו צריכים שהילדים יעשו תרגילים יחד איתנו. אז תרגיל ראשון, כולנו הולכים לטפס על הר המדוריאמה. ברוכים הבאים גם לחבר'ה שהצטרפו עכשיו, אנחנו עכשיו מתחילים את הר המדוריאמה. מה עושים? אתם מנסים, יחד איתי, להלכת לאיזושהי ספה, ואנחנו יוצאים למסע טיפוס, כמה שיותר מטפסים בבית על דברים. אפשר להתחיל מהספה, אפשר לעבור לכיסאות, מה שההורים מרשים. מוכנים? תתכוננו להתחיל לרוץ בכל מקום, בעוד 3. מוכנים? גם אני רץ אתכם, עוד 2. איך יצאו לדרך, לרוץ קדימה מהר, הופ, לטפס על הספה, עוד ספה, לקפוץ למטה, הופ, לטפס מהצד השני עם גלגול, וואו, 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 ולקפוץ עוד פעם, ולקפוץ גבוה, הופ, ולהתקדם, עוד 10 שניות, קדימה, כולם לרוץ, הורים, לעודד, לעודד, קדימה, 7,
שש, חמש, הכי גבוה שלכם, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, מספיק. אחלה של ביצוע, נינג'ות יכולים לבוא, עברנו את המכשול הראשון, הוא היה יחסית קל. הנה המכשול השני. המכשול השני שלנו זה להצליח לצאת מחיבוק הדוב. אז כל מי שיכול, תופס עכשיו את מי שאיתו, הורים את הילדים, או אחים את האחים, מחזיקים בחיבוק דוב, חזק, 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 את אחד מכם. והמטרה של מי שמחובק, זה להצליח, לצאת החוצה, ולהתקדם אל המכשול הבא. אז הילד שלנו הלך לו בהר, טיפס על המדור ים, פתאום הוא פגש את הדוב הגדול. הורים, תהיו הדוב הגדול, מחבקים חזק, לחבק, ועכשיו ילדים, יש לכם דקה שלמה לצאת. אם הצלחתם לצאת, תחזרו עוד פעם לדוב. ועושים את זה שוב ושוב ושוב. מוכנים? משחק הדוב. מחבקים ויוצאים בעוד שלוש, שתיים, אחד, לנסות לצאת. יא! יא! לנסות לצאת, לא לתת להם לצאת, אבל יא! יא! עוד 50 שניות. אם יצאתי, אני חוזר. תי-הו! תי-טה-טה-טה! וואה, לא מצליח לצאת, איזה דוב חזק, הילד אמר, אני אנסה בכל זאת, אני לא אבטר, יאה! הוא הרגיש שהוא חלש, אבל אפילו שהוא הרגיש שזה, הוא לא ויתר, הוא ניסה הכי טוב שלו, להשתחרר מהדוב, אם יצאתם, לחזור שוב פעם לדוב, קדימה, עוד חמש, עוד ארבע, עוד שלוש, עוד שתיים, לצאת החוצה, עוד אחד, יש! אחרי שהילד יצא מהאחיזה של הדוב, הדוב אמר, אוף, נכשלתי, והלך עצוב. הילד אמר, וואי, הייתי בטוח שאני אשאר שם תקוע כל הזמן. ואז הוא הגיע אל מכשול הנחר. בנחר יש אבנים קטנות, והנינג'ה שלנו רצה להצליח לעבור את הנער, אבל רשום, חבל שאתה לא רואה את הילדים, אני בטוח שזה מעניין מה שהיה עכשיו, אבל אנחנו שומעים פה על הפרטיות שלכם. עכשיו אנחנו מנסים לעבור את הנהר, ובנחר יש אבנים שרשום עליהם רגל ימין או רגל שמאל. אי אפשר לדרוך עם הרגל הלא נכונה על האבן. מה שאתם יכולים לעשות עכשיו זה לקפוץ יחדתי לפי האבנים. להיזהר, לא להתבלבל ברגליים, כי אז אנחנו נופלים למים וחוזרים אחורה. אנחנו עושים את זה ביחד כולם, אז הורים וילדים וכל מי שאיתנו, אתם עכשיו מצטרפים, אנחנו ביחד עושים את מכשול הנהר. יחד איתי, שימו לב, כולם להתמקם רחוק, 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 ולהקשיב טוב להוראות. תעשו יחד איתי. זה רגל ימין, וזה רגל שמאל. נהיה, אופה, אופה. רגל ימין ורגל שמאל. הורים בבית, זה הזמן גם למי שעדיין מתדלבל, לתרגל את זה. מתרגלים. רגל ימין ורגל שמאל. אני עושה לכם הפוך. כי אני עם המראה. ברוכים הבאים למי שיצטרף עכשיו, אנחנו עושים משחק קפיצות רגליים. כשאני אומר ימין, רגל ימין. וכשאני אומר ימין, זה אומר לקפוץ קדימה, הופ, וואי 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 וואי, לאבן הבאה. כשאני אומר שמאל, זה אומר לקפוץ עם הרגל השנייה. שמאל, הופ, תעשו יחד איתי כולם, אנחנו מתרגלים את הכיוונים. עוד פעם, אני אומר ימין, הופ, וואו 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 וואי, נפלתי! אם מישהו מאיתנו נפל, או אני או אתם, כולנו חוזרים להתחלה. כי אנחנו עושים את זה כקבוצה. אנחנו ביחד, כולנו. אז גם אם אחד אצלכם בבית נפל, חוזרים, חוזרים לקו התחלה, ועושים מההתחלה. מוכנים מי שיצטרפו עכשיו גם כן? אני אומר, יאמין, הופ! רגל אחת, לא לפעול, לא לפעול. אפשר להחזיק ידיים אם צריך, אפשר לעשות נשימה, להירגע. הנה, רואים איך צריך להישאר מרוכז? ואז אני אומר, עוד פעם, אותה רגל, ימין, קופצים קדימה, הופ! מצוין, אם נפלתי אחורה. מוכנים? אני אומר עכשיו רגל השנייה. שמאל, הופ! תישאר יציבים. ימין, רגל השנייה, להוריד אותה, הופ! בלי ליפול. ועוד פעם, ימין, אותה רגל, הופ! צעד קטן. ועברנו את החלק הראשון של הנהר. בואו חזרה אחורה, הורים. אתם מצטרפים אלינו גם כן, אנחנו עושים ביחד, אבל עכשיו הולך להיות טיפה רוח בנהר. אז אם הילדים מצליחים בלי ליפול, אנחנו עושים להם עם הידיים רוח דגדוגים. ואז אנחנו רוצים לראות אם הם מצליחים להישאר במקום בלי ליפול למרות הדגדוגים. כמובן שהדגדוגים הם גם כן על רגל אחת,
ואם מישהו נפל, כולם חוזרים. מוכנים? אנחנו מתחילים. רגל שמאל, הופ, לעמוד חזק ויציב. וואו, וואו, וואו. פתאום מגיעים הדגדוגים, תעשו להם וואו, דגדוגים, דגדוגים, לא ליפול אפילו שיש רוח מדגדגת, להישאר יציבים, וואו. וקופצים על אותה רגל, שמאל, צעד קדימה בלי ליפול, הופה. זה נורא נורא קשה, אבל אנחנו ננסה בכל זאת. רגל שנייה, רגל ימין, צעד קדימה, הופ, רגל באוויר, לא לגעת ברצפה עם שתיהם. יפה, עוד 5 שניות, אנחנו סיימים. עוד קפיצה, רגל ימין. וואו, וואו, וואו. והם מוכנים לקפוץ החוצה, דגדוגים כולם לפני שיוצאים, דגדוגים, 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 ואנחנו קופצים קביצה האחרונה, שתי רגליים, מחוץ לנער. יפה מאוד, נינג'ות. אתם הצלחתם לעבור את הנער. זה אומר שאתם ככה קרובים מלהגיע אל הסוף, ולשמוע מה יש לקונפידנטה להגיד. הילד שלנו מסתכל אחורה, והוא רואה שהוא עבר את הנער, אבל הוא לא מבין. עוד מעט נראה מה הוא לא מבין. הוא לא מבין, אבל הוא ממשיך וממשיך וממשיך. ועכשיו יש מולו סלע עצום. הורים, אתם הולכים להיות הסלע הזה. אתם הולכים לשלב ידיים. חזק, חזק, חזק. ואנחנו צריכים להצליח להזיז את הסלע הצידה. אז מי שמבוגר עושה ככה, משלב ידיים חזק, והילדים מנסים לשחרר לו את הידיים. הבנתם? אתם צריכים להצליח להפריד את הידיים. כשתעשו את זה, הסלע ילך הצידה. אז הורים, קדימה, כולם לשלב ידיים חזק, חזק, חזק. ילדים, אתם מוכנים? אנחנו הולכים לנסות לפרק את הידיים. שלום לאלון שהצטרפו עכשיו אלינו. אנחנו עושים את התרגיל של האבנים. סלע גדול זה ההורה. תעשו ככה עם הידיים חזק, חזק, חזק. וילדים, אתם צריכים בלי להכאיב, כן? להצליח להזיז את הידיים הצידה. מוכנים? אנחנו מתחילים בעוד 3, 2. כולם הורים לעשות ככה, ילדים לנסות לנתק את הידיים הצידה. צאו לדרך. להעיף להם את הידיים. קדימה, לשחרר את הידיים. אל תתנו להם הורים. קדימה, חזק, חזק, חזק. אוי, אם משתחרר, ללכת צעד אחורה, ויש לכם עוד צלע. קדימה, לעשות חזק, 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 ולהפריד את הידיים. להשתמש בכל הכוח שיש לכם. הילד שעשה את זה ניסה וניסה, תנסו גם אתם. לפתוח את הידיים. הצליח. עוד צלע, הולכים צעד אחורה, ועושים עוד צלע. וילדים מנסים לפתוח את הידיים. הצלחתי עוד יד. עוד צלע מאחורי זה, קדימה. ואחרון, צלע אחרון, הכי חזק. כולם אומרים, תעשו ככה. ולא לזוז, יש לכם עכשיו 10 שניות לפתוח את הסלע הרי. לפתוח את הידיים. 10, 9, לא לוותר. 8, אל תיתנו להם. לסגור ידיים חזק. 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1, והצלחנו לעבור גם את הסלעים. הילד מסתכל אחורה והוא ראה שהוא עבר כבר כל כך הרבה דברים, והוא עדיין לא מבין. ונשאר המכשול האחרון. המכשול האחרון, אתה שמע? מלך הנחשים. הורים, אתם הולכים עכשיו להיות מלך הנחשים. וילדים, אנחנו נצטרך להתמודד עם הפחד. ולנצח את מלך הנחשים. איך מנצחים אותו? צריך להצליח לגעת בבטן שלו. שימו לב מה עושים. ילדים, אנחנו מנסים לגעת בבטן של מלך הנחשים. מלך הנחשים עושה ככה עם הידיים, ומנסה, עושה לנו קוצ'י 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 בפנים, ולעשות לנו דגדוגים בכל הגוף. מוכנים? אתם הולכים להפריע להם, רואים? והנה, נגעו לכם בבטן, יש לכם פחות כוח. ואז בסוף שנגמר הכוח, המלך הנחשים הולך לישון, והילד הולך לנצח ולהתקדם אל הסוף לקונפידנטים. מוכנים? הורים, תהיו מוכנים מהידיים, קוצ'י קוצ'י קוצ'י, עושות להם קוצ'י קוצ'י, ודגדוגים כל מה שצריך לעצור אותם. ילדים, אתם צריכים להתגבר על כמה שזה מציק, ולגעת בבטן כדי להוריד לו את העירות, ואז הוא יישן בסוף. מוכנים? מתחילים, דגדוגים, ובעוד 3, 2, ילדים, להתכונן לעצור אותו, איך הצדך? קדימה, להגידים, קדימה, הכי מהר שלכם, קדימה כולם, קדימה רווה, קדימה שילו, קדימה שירי, ואלון ומורה, כולם, לא לוותר, זאת הדגדוגים, הורים, כל מה שאפשר, לא לוותר להם, ילדים, להצליח לגעת לו בבטן, אפילו שזה קשה, לגעת בבטן, להייף אותו, כל נגיעה בבטן, לא להכאיב, ועוזרת להירדם, קדימה,
לשמור על הפנים, להזיז את הידיים, לגעת בבטן, לא לוותר, הורים, לברוח, אפשר טיפה לברוח, אבל לעשות להם קוצ'י קוצ'י קוצ'י, כמה שיותר ילדים, לא לוותר, עוד 10 שניות, להילחם עד הסוף, עוד 7, הילד לא ויתר, עוד 5, עוד 4, לגעת בבטן פעם אחרונה, 2, 1, נגיעה, צ'ווה, ומלך הנחשים הלך לישון. הוא נרדם, הוא התעייף מהקרב. הילד שלנו עבר את כל המכשולים האלה והגיע למאסטר קונפידנטה. בואו כולם לשבת קרוב, שתוכלו לשמוע מה מאסטר קונפידנטה אמר לילד. המאסטר עמד שם עם הכוח אש שלו, הוא יכול לעשות אש מהידיים. עם הגלימה הארוכה של בצבע כחול. והילד מגיע ומסתכל עליו ועושה, וואו, זה קונפידנטה, אני שמעתי עליו רק באגדות, אבל הוא באמת קיים. קונפידנטה מסתובב ואומר, אוי, שלום לך ילד, איך קוראים לך? קוראים לי הופ. הופ, אני מבין שעברת את כל המכשולים בדרך לכאן. בטח יש לך משהו שאתה רוצה לשאול. כן, אני רציתי לשאול, איך מפתחים כוח כמו שיש לך? שאלה מצוינת. ובשביל להיות עם כוח אמיתי, צריך להבין קודם כל מה הכוח הפנימי שלך. מה הכוח הפנימי שלי? שאלה מצוינת. אתם יודעים מה הכוח הפנימי שלכם, כי לכל אחד זה טיפה שונה. אני אתן לכם עכשיו הזדמנות, מי שרוצה, ההורים יכולים לכתוב בצ'אט בינתיים, מה הכוח הפנימי שלכם? תגידו להורים, הכוח הפנימי שלי זה, ותגידו מה שבא לכם. זה יכול להיות כל דבר. הורים יכולים לכתוב בצ'אט מה הכוח הפנימי, ואני אחרי זה אגיד את זה. בינתיים, מי שאמר, יכול ללכת לשתות כוס מים, ואנחנו נמשיך. אז הורים, לכתוב לי בצ'אט מה הכוח הפנימי שהילדים אומרים. זה מאוד מאוד מעניין לדעת. אז אנחנו נלך לשתות מים כולם, גם אני. ההפסקת שתייה. תרשמי לי גם של מי, של רווה או של שילה. מהירות. אז לשתות מים כולם, אני גם לוקח לי כוס מים, לשתות מים זה חשוב, במיוחד שאנחנו מתאמנים חזק. איזה כיף לי להתאמן עם כולכם, אני שנייה חוזר, תביא לי כוס מים, בינתיים תרשמו לי בצ'אט, מי ממו, שחר בוחרת את כוח העל נחושה, ואור שרה אוהבת לעזור וחברותית, אז כוח החברות של אור שרה, ושחר בחר את כוח הנחישות. ורווה אני מניח, ושילה בחרו את כוח המהירות. אז אני נורא שמח לשמוע את הכוחות על שלכם. אתם נינג'ות אמיתיים. אני מזכיר למי שיצטרף באיחור, לשנות את השם של המשתמש שלכם, לשם של הילדים שאני יודע לפנות אליהם במהלך השיעור. לשתות מים כולם. אין כמו לשתות מים במהלך אימון אינטנסיבי. שימו לב. אחרי שחשב על זה, הופ, מה הכוח על שלי? מה אני רוצה? מה הכוח על הפנימי שלי? הכוח על הפנימי, אז הוא אמר, אני חושב שהכוח על הפנימי שלי זה כוח חבר אמת. מעניין שבחרת את זה. אתה יודע שלהיות חבר אמת זה הכוח הכי חשוב שיש? באמת? בחרתי אותו. וזה הכוח הכי חשוב? כן, אם אתה בוחר את כוח חבר אמת, אתה תדע שאתה יכול להישען על החברים שלך ועל המשפחה. מה זה אומר להישען? מה, ממש לשים עליהם את היד? לא, מה פתאום? זה אומר להגיד מה אתה מרגיש, ולתת להם מקום להגיד גם. קוראים לזה אמפתיה. הראל בן 6 בחר את כוח התפילה. אחלה של כוח. מורה, כל הכבוד לכם. והנה ה... הבנתי, שילה, אתה אח שלו, עכשיו אני מבין. והנה האתגר הבא שלכם. עם הכוח הר שלכם, שימו אותו כאן על החזה. שימו ידיים פה ותגידו מה הכוח הר שלכם. למשל, כוח החברות, כוח המהירות, כוח התפילה, מה שבא לכם. וזה הכוח הפנימי שלכם. ואנחנו נלמד עכשיו איך להוציא אותו החוצה. אנחנו נצטרך עכשיו להתאמץ ממש קשה. אני אתן לכם אתגרים מאוד מאוד קשים. אנחנו נתחיל משכיבות צמיחה. כולם, לבוא יחד איתי, אנחנו הולכים לרצפה, שימו ידיים על הרצפה, ואנחנו שמים ידיים, ואנחנו עושים עד למטה. אחד. שימו יחד איתי, מוכנים? צאו לדרך. ושתיים. למטה ולעלות. שלוש.
להשתמש בכוח הפנימי. ארבע. חמש. ושש. ושבע. ושמונה. ותשע. ועשר. וואה, איזה כוח בידיים. ועכשיו אני אתן לכם את האתגר הבא שלכם, אחרי שחיזקנו את הידיים. קונפידנטה אמר לילד, אם אתה רוצה ללמוד איך להשתמש בכוח שלך, אתה צריך להבין קודם כל משהו ממש חשוב. שמה שאתה תגיד לעצמך, זה מה שיקרה. אם תגיד לעצמך, אוף, אני חלש, אתה תהיה חלש. אם תגיד לעצמך, אני הולך להתחזק, אתה תתחזק. אה, באמת? אז אני אגיד לעצמי שאני רוצה להתחזק. בדיוק! מוכנים? גם אתם עכשיו הולכים להגיד משפטים, תחליטו ביניכם, אתם יכולים לעזר במבוגרים. מה אתם רוצים להגיד? מוכנים? יש לכם עוד כמה שניות להגיד. למשל, אני אהיה חזק, או אני אהיה חבר אמת. מה שבא לכם? אומרים את המשפטים הכי חזק שאתם יכולים, ואז אני אפתח לכם את המיקרופון, ואני רוצה לשמוע אתכם אומרים. אתם מוכנים נינג'ות? אני הולך עכשיו לבקש מכולם לפתוח את המיקרופון, ואז אני אתן לכם להגיד. מוכנים? תגידו עכשיו כולם, ללחוץ על הכפתור של לפתוח את המיקרופון מי שרוצה, ואנחנו הולכים להגיד חזק מה הכוח העל שלנו. זה המשפט שלכם. תגידו משהו, והוא יכול לקרות. מה אתה רוצה להגיד? חברים, אני הכי חזק. אני הכי חזק, אחלה של משפט. מי עוד? מה הכוח העל שלך? לא, תגידי. את צריכה להגיד ככה. נחושה. כוח נחושה, וואו. איזה כוח יש לכם, נו? נחושה בהחלט. אמר נחושה, חברית. חברי ונחושה, מצוין. מישהו עוד רוצה להגיד, יכול להגיד גם כן. נחושה וחברי. איזה כיף לשמוע אתכם, נינג'ות. אתם נינג'ות אמיתיים. אני כל כך שמח שאתם איתנו כאן, ואתם עושים הכי טוב שלכם. אתם ממש מביאים דוגמה לכולם איך להשתמש במילים. יש לכם מצטיין הדיבור. קיבלתם רמה 2. איזה כיף לי. אתם הפגנתם לכולם איך לעשות את זה. עכשיו, כל מי שחושב שהוא גם יכול להיות עם נחישות או חברי, הוא יבין שהוא צריך להתחיל בלהגיד את זה. ולכם יש את הכוח הזה. תזכרו תמיד להגיד מה אתם מרגישים. אני נורא שמחתי לשמוע מכם. והנה האתגר הבא שלכם. אתם מוכנים? אחרי שהשתמשנו במילים שלנו, אנחנו צריכים להשתמש במעשים שלנו. זה בגוף, ולהראות שיש לנו את הכוח הזה באמת. אנחנו הולכים לעשות מסלול נינג'ה בבית, כמו שהראיתי לכם קודם, שקופצים על הספה, מתחת לשולחן, מה שבא לכם, רק דברים בטיחותיים, כן? ואנחנו יוצאים למסלול הזה עם המילים שאמרנו בראש. אני חבר אמת, אני נחושה, כל מה שאתם רוצים להגיד, יש לכם את הכוח. אתם מוכנים? אנחנו יוצאים למסלול נינג'ה בבית, במשך דקה שלמה, להצליח לעשות אותו כמה שיותר פעמים. אנחנו יוצאים לדרך בעוד 3, להתכונן כולם, בעוד 2, להתכונן, בעוד 1, צאו לדרך, לקפוץ החוצה, ללכת קדימה, הופ, לקפוץ לספה, ולעבור לשולחן, הופ, לרדת נמוך לרצפה, גלגלון, עולה למעלה, קופץ למטה, עוד 15 שניות, לא לוותר, לרוץ בכל הבית, קדימה, קדימה, הכי מהר שלכם, עוד סיבוב, ועוד סיבוב, לא לוותר, קדימה, קדימה רווה, קדימה, הראל, קדימה רווה, וקדימה אור שרה ושחר, יש לכם עוד 5, לא לוותר עד הסוף, 4, 3, 2, 1, ולעצור. עכשיו, מי מכם שההורים בסדר שיראו אותם במצלמה, יכול לבקש, ואני אפתח להם את המצלמה, שיוכלו להראות לכולם את המסלול, ובינתיים, אני אספר לכם איך נגמר הסיפור של הילד שלנו, הופ, כשהלך יחד עם קונפיננטי להתאמן. פתאום הגיע רובוט ההתקפות. רובוט ההתקפות הגיע, והרובוט הזה יש לו כוח מיוחד שהוא מונע מחברים להיפגש. הוא עשה שאף אחד לא יכול לפגוש אף אחד. ומי שרוצה להיות חבר אמת, לא יוכל. אבל הילדים לא ויתרו. וגם הופ, שרוצה להיות חבר אמת, יצא למסע עם קונפידנטה, למצוא חבר אמת. וככה אנחנו נראה
איך אפשר כל אחד מאיתנו להיות חבר אמת? אנחנו הולכים לעשות עכשיו את התרגיל האחרון שלנו. והתרגיל הזה הוא תרגיל שבו אתם תצטרכו לבחור בעצמכם משהו ולעשות אותו. תחשבו אתם, איזה תרגיל בא לי לעשות? זה יכול להיות כל דבר שאתם רוצים. אתם מחליטים, יש לכם כוח. איזה תרגיל בא לי לעשות? תחשבו על זה רגע. ואם יש לכם תשובה, אתם יכולים לכתוב לי את זה בצ'אט, ואני אתן לכם לעשות אותו. אתם יכולים לבחור מה שאתם רוצים. תזכרו, למילים שלנו יש כוח אדיר, ואנחנו צריכים להשתמש בהם כמו שאתם יכולים. כמו שבחרתם את הכוח עד שלכם, אפשר גם לבחור את המשחק שאתם רוצים לשחק. זה הכוח של להיות מחובר למילים. אז יש לכם רעיון מה התרגילים שאתם רוצים לעשות? אתם מוכנים לעשות אותם? אנחנו עוד רגע יוצאים למסלול שאתם בחרתם, או למשחק שבחרתם. זה יכול להיות משחק שעשינו מקודם, מלך הנחשים, או לטפס על הספה ולעשות מסלול. כל מה שאתם רוצים. יש לכם שליטה וכוח. תזכרו את זה תמיד. חשוב מאוד, במיוחד במצב הנוכחי, לתת לילדים להרגיש שליטה. אתם מוכנים למסלול שלכם? אנחנו יוצאים למסלול בעוד 5, לתרגיל שבחרתם, בעוד 4, בעוד 3, בעוד 2, בעוד 1, קדימה, תעשו את המסלול שאתם בחרתם. יש לכם עוד 40 שניות. קדימה הראל, קדימה רווה, קדימה אור שרה ושחר. אתם לא מבטרים, והילדים של שמרית, אתם עושים את זה בעוד 20 שניות, לא לוותר, קדימה נינג'ות, יש לכם את זה. עוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, לא לוותר, 3, עוד הסוף, עד הסוף, 2, 1, ולעצור. תנו לעצמכם כפיים, שימו ידיים למעלה ותגידו, יש, הצלחתי. ומה שהצלחתם באמת, זה לא רק את התרגיל, זה להגיד אותו ולהחליט בעצמכם. יש לכם כוח אדיר של המילים שלכם. תשתמשו במילים האלה בכל דבר שאתם רק רוצים, כי אתם נינג'ות אמיתיים. אני גאה בכם על זה ממש, ואני בטוח שאתם למדתם היום את הכוח האמיתי שלכם. וזה הזמן להגיד תודה למי שהיה איתכם, לשילו ולכל ההורים. תביאו כיף אחד לשני, הופ, ותגידו תודה. על זה שאתם ביחד כאן מפתחים את השרירים. כל מי שהגיע היום, עלה לרמה 5. טו-טו-טו-טו-טו. רמה 5 שלכם, ואתם זוכים בפרס. וזה לבחור מה אתם תעשו עכשיו. הורים ואחים, תנו להם את הכבוד להחליט, כי זה חשוב שיהיה לנו תחושת שליטה. אנחנו יוצאים עכשיו לתרגילים שאתם בוחרים, ושמחתי מאוד לראות את כולכם היום, שיהיה לכם המשך יום מקסים, ומי שהגיע היום יוכל גם לשמוע לסיום, את השיר למצוא חבר אמת שצילמתי יחד עם ג'ק ורובי. אתם רוצים לשמוע אותו? אתם מוזמנים. אני אשים אותו עכשיו על המסך ואחרי זה גם תוכלו לשמוע אותו בבית. זה שיר ממש חשוב שמלמד אותנו איך להיות חבר אמת, כי כולנו יכולים להיות חבר אמת. והשיר הזה מדבר על זה שבהתחלה הילד לא יודע איך למצוא אותו ובסוף הוא מוצא. שיר מספר אחד מהמופע שלי, למצוא חבר אמת. בבקשה, צפייה מהנה. אני שם לכם אותו עכשיו על המסך. בויה. יצאתי למסע שלי למצוא חבר שיאהב אותי. אני לא יודע איפה לחפש, איך מוצאים חבר אמת. רגע, אולי אני טועה, מה חבר אמת היה רוצה? הוא בטח גם לחפש חבר אמת. הבנתי, אז אני צריך להפוך לחבר אמת. אני אהיה חבר
כן, נינג'ות, אני עכשיו אקח לנו את המיקרופון, ואני רוצה שתדעו שאני נורא שמח שאתם איתנו. רגע, תתני את המיקרופון, רגע. ורגע. נעשה ככה. טוב, לסיום. לא רואים אותי, אבל אתם כן שומעים אותי, זה טוב. ואני נורא שמח שאתם איתנו כאן היום, אני אעשה את זה ככה, זה הכי טוב. פליי ספוטלייט. אוקיי. שמחתי מאוד להיות אתכם היום, ולראות אתכם ככה משקיעים. אני רוצה שתדעו שכל דבר שרק תרצו, אתם יכולים להשיג. אני מאמין בכם. ואנחנו נתראה בשיעור הבא. נינג'ות! הוס!